La vida judía ultraortodoxa jaredí está repleta de sentido. Cada acción y cada gesto de la vida cotidiana va acompañado de muchos y variados significados provenientes del vasto mundo del judaísmo. Ya sea, por ejemplo, agradecerle a Dios por regresarnos el alma a nuestro cuerpo después de una noche de sueño, o agradecerle por el plato de comida que tenemos en la mesa. En el mundo judío ultraortodoxo, cada detalle cobra sentido. En el video de hoy fuimos a visitar a Lea, una inspiradora mujer que vive en un barrio judío ultraortodoxo en Jerusalén. Lea nos abrió las puertas de su hogar y, no menos importante, nos abrió su corazón para compartir con nosotros su asombrosa forma de vida. Nos abrió también las puertas a un mundo fascinante e intrigante, el mundo de las mujeres judías ultraortodoxas. Lea nos contó que hay una acción que realiza sistemáticamente todas las mañanas en cuanto abre los ojos. Y el día empieza con algo muy curioso que לאה nos va a explicar exacto qué es. לאה, מה הדבר הראשון שעושים כשמתעוררים בבוקר? פותחים את העיניים. אחרי שפותחים את העיניים, כמובן, צריכים להגיד תודה רבה לבורא עולם, שהוא החזיר את הנפש שלנו. כי מה הסיפור? בלילה נחשב השינה חלק של המיטה, שבן אדם כאילו מת ברמה מסוימת. אז הוא מקבל, בגלל השינה, כמו שמת מקבל טומאה, בן אדם שיושן, אומרים החכמים, אומרים שהבן אדם על הידיים, ככה, מקבל את הטומאה של המת. אז מה, יהודי לא רוצה להסתובב עם טומאה של מתים, אז מה עושים? לוקחים בערב את הנטלה הזאת, דלי קטן, ממלאים מים, שמים את המים בפנים, שמים את זה מתחת למיטה, מכוסה. למה מכוסה? הגיוני, כי בשנים עברו היה יכול להיות שאיזשהו נחש או איזשהו חיה רעה היה יכול להיכנס לתוך המים. אז ההלכה אומר לחסות. אז אני בדרך כלל מכסה ככה, עם הדלי עצמו. אז קמים, לא קמים, אפילו עדיין במיטה, לוקחים את הדלי ואת הנטלה, ושופכים את זה על הידיים. אני אראה לך, בואו תשים פה על המיטה, שמים את זה על המיטה, וזה כמובן מלא מים. אז קודם שופכים על יד ימין, ואחר כך יד שמאל. ואחר כך יד ימין, ואחר כך יד שמאל, ימין ושמאל, ואז קמים קודם עם רגל ימין. יש דבר כזה שאומרים, הבן אדם לא קם בבוקר רגל ימין, אין לו מצב רוח טוב. מה, איפה זה בא? זה בא מהיהודים. כי קודם צד ימין, ואז בן אדם מתלבש, אז קודם צד ימין, כי זה יותר חשוב. טוב, בסדר. אז יש תדלי מלא מים, קמים, ככה אותו, כי בן אדם עייף. אוקיי, אז לוקחים את המים, שופכים את זה עדיף בשירותים, כי המים לא נקיים, מבחינת רוחנית לא נקיים, אז תסתכלי על מים רגילים, לא. מבחינת רוחנית מים לא נקיים, שופכים בתוך השירותים ושמים במקום. אחר כך, כמו כולם, שוטפים את הפנים וצחצחים שיניים, ואחרי שאנחנו התלבשנו, פותחים את הסידור ואומרים תודה רבה השם שיכולתי לקום בבוקר בתור אישה בריאה, בתור בן אדם בריא, שאני יכולה לתפקד ויכולה להתחיל את היום. להגיד תודה. אם אתה יהודי או לא יהודי, תגיד תודה אליו, על כל הדברים שיש לנו. אנחנו יודעים כמה טוב יש לנו, אנחנו לא מודעים לזה. אז המטרה הזאת תגיד תודה רבה. אז זה מה שמתחילים לעשות על הבוקר. Me interesó mucho saber por qué las camas en la habitación están separadas. Y eso es lo que pregunté a Lea. יש הרבה חוקים של טהרה. יש כל מיני חוקים בין בעל לאישה, שיש אישה שיש לה מחזור, לא נוגעים אחד לשני. אז גם המיטות אז לא מחוברות. אצל חסידים בדרך כלל שמים את זה ככה. אז למה אצלי זה ככה? שתי סיבות אמיתיות. אחד, זה בן אדם מתרגל. זאת אומרת, אם הייתי יושנת עם בעלי במיטה אחת, לא הייתי יכולה לישון כי הייתי נותנת לו ביטות והוא היה נותן לי ביטות.
ודבר שני, מצניעות. זאת אומרת, יש לי פה עוד חדר שהרבה אנשים נכנסים ויוצאים, אז עדיף שהמיטות יעמדו ככה, כי כל החיים, הישות זה דבר פרטי. זאת אומרת, המיטות נפרדות מרוב צניעות. זאת אומרת שזה גם טיפ לזוגות שהם לא דתיים. כן, אולי כן, כן. מה, זה נעים שזה בן אדם חוטף ביטות מהבעל, הבעל והאישה, מה אתה לוקח לי את הסדין? לא, זה שלי, זה קר לי, זה חם לי. אין בעיות כאלה. Después de levantar claramente, la primera cosa que hacemos es venir a comer, desayunar. Por eso estamos acá en la cocina hermosa de Lea, que nos va a explicar un poquito mejor cuáles son las cosas especiales que hay en una casa judía ortodoxa. ברוכים הבאים למטבח. במטבח היהודי זה קצת מסובך. הכל נפרד. לא אוכלים דברי בשר ביחד עם דברי חלב. לא רק שלא אוכלים את זה ביחד, גם לא את הכלים, יש כלים שונים. יש כלים של בשר, שהם אוכלים בשר, אוכלים מהכלים האלה, והם שותים חלב, או אוכלים דברי חלב, אז אוכלים מכלים שונים. מאיזה מקום זה מגיע בעצם, הכשרות? הכשרות באה מהתורה, ישר. זאת אומרת, כתוב לא לבשל גדי בחלב אמו. אסור לנו לאכול חזיר, או אסור לנו לאכול דברים, כל מיני דגים בלי סנפירים וזה, זה אסור. אבל היום עם כל הטכנולוגיות, אפילו צריכים לבדוק בתור כל דבר אוכל, ממה זה עשוי. האם יש קצת מהשומן של החזיר, או קצת מהג'לטין של הדג הכשר. אז בודקים את הכל מההתחלה, האם זה מה שנקרא כשר. כשר זה מותר לאכול. משהו שמיועד לבשר, זה רק לבשר, משהו מיועד לחלב, רק לחלב. זאת אומרת, מתברר שבן אדם שיש לו צלחות לחלב וצלחות לבשר. כיור לבשר וכיור לחלב. הכל נפרד. מיקרוגל לחלב, מיקרוגל לבשר. ובדרך כלל הסימן של בשר זה בדרך כלל אדום או כתום. אז פה אני יודעת, לא חבר'ה, לא להתבלבל, זה אדום, רק שמים פה דברים של בשר. אז הכל נפרד. פה יש ארון של סירים בשריים, פה יש ארון של סירים חלביים וצלחות. הכל נפרד. אז, אבל תנור יש רק אחד. כן, אבל זה כבר דבר טכני. למה יש לי רק תנור אחד? כי אין לי מקום לעוד תנור. יש בישראל תנורים שחלק מהתנור זה חלבי, בוא נגיד החלק העליון וחלק התחתון זה תנור חלבי. אבל היות שפה בסגנון כזה built in, שאין לי מקום לזה. אז בגלל זה פה התנור זה רק אני משתמשת לבשרי. אז מה אני עושה עם עוגות של חלבי? אז עוגות של חלבי למשל, או שאני הולכת לשכנים, או שאני קונה, או שאני עושה עוגות שלא צריכים תנור. אבל בעיקר העוגות החלביות, כן, יש לי קצת בעיה. כן, כן. אבל לא נורא. חיים עם זה כבר הרבה זמן ואף אחד לא נראה שמישהו מאוד מאוד סובל מזה. En la religión judía hay también muchas cosas muy especiales como la judaica que tienen en cada familia. Y preguntamos a Lea si tiene algo específico, algo que especial, que tiene un valor, un sentiment, dije bien, un sentiment, una judaica con una historia atrás. Y nos trajo esta cosita que ahora nos va a contar qué es exacto. זה, בפריט הזה אני מקליקה, חלק יש עוד פריטים, אבל מקליקה כל שבוע את הנרות של שבת. כן? שמים פה נרות, או אני שמה פה כוסיות עם שמן זית, ומדליקה פה. מה הסיפור של הדבר הזה? קודם כל, למה היהודי מדליק נרות שבת? זה כדי להוסיף אור לעולם, זה מביא אור. עוד פעם, אור הרוחני הזה שאנחנו לא רואים, זה לא אור של השמש, אבל להביא שלום ואור ושלווה לעולם. אז ככה אנחנו מדליקים. מהזמן
של אברהם אבינו, של אשתו שרה, אנחנו יודעים שהיא הדליקה נרות שבת, והם היו דלוקים מיום שישי בערב עד יום שישי שהיו צריכים להדליק עוד פעם, ואז הדליקה עוד פעם, וזה היה דולק כל השבוע. אז את יכולה להגיד משהו על זה שהאישה מדליקה את הנרות, שזה כאילו המקום של האישה? ברור. קודם כל, שלא יהיו טעויות ואי הבנות. המקום של האישה ביהדות זה מקום חשוב ביותר. זה לא להגיד כאילו אנחנו רואים את הגברים מבחוץ עם הזקנים והפיות. מי שמכתיב מה שקורה בחיי היום-יום בתוך הבתים ואיך הבית נראה, זה רק, אך ורק, זה האישה. אחד התפקידים של האישה זה לתחזק את הבית, לדאוג, כמובן, לפי ההיגיון. למרות שהיום אנחנו יכולים להתברבל שכאילו התפקידים של גברים נשים קצת התברבלו, אבל ביהדות זה ברור מאוד שהאישה היא האימא של הילדים, היא מביאה את הדור העתידי, ואז אנחנו רוצים שהאימא שופכת את האהבה ואת החינוך על הילדים. כמובן גם האבא החינוך, אבל התפקיד של האימא זה מאוד חשוב. עוד תפקיד של אישה זה להביא את האור לתוך הבית שלה. האור של הקדושה, של שבת, מדליקים את הנרות ואומרים ברכה, ועם הברכה זה מכניס את השבת לתוך הבית, ואז מתפללים על עוד דברים, מתפללים על עצמי, אני מתפללת על עצמי, אני מתפללת על הבעל, על ההורים, על הילדים, על המשפחה, על הידידים, על המצב בארץ, שיהיה לה שלום, ומבקשים כי זה זמן מאוד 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 חשוב. על מה התפללת בשישי האחרון? אני, ברגע שאני הדלקתי את הנרות, התפללתי שאני אזכה ללכת בדרך, מה שהמורה דרך, מה שהרב שלי לימד אותי, זאת אומרת, לעשות טוב לשני ללא תנאי, ושאני לא אתעייף מזה, ושאני אמשיך, ושבעלי יהיה בריא, שאימא שלי תהיה בריא, שהילדים שלי יהיו בריאים ושלמים, שהאחיינים והמשפחה הרחבה, ואז הידידים והחברים, ואני אומרת את השמות של חולים שאני רק יודעת שהם חולים, על כל העולם, שיהיה שלום בעולם, ושהשבת יהיה באמת שבת עם תוכן, שזה לא, אוקיי, הנה, יש לנו עוד איזשהו שבת, לא, שיהיה עם תוכן, שבן אדם יהיה מחוזק מכל שזה לא סתם מנוחה, יום מנוחה, אני הולכת לקרוא ספר, לשקף על המיטה, לא. שלמשל זה כמו למעלות את הבטריות הרוחניות מחדש, כדי להמשיך את השבוע, שלא לשכוח מה העיקר בחיים, ומה חשוב בחיים, ועל זה אני מתפללת, שאני לא אשכח מה חשוב בחיים. אני ארצה לשאול אותך ככה שאלה קצת אישית, שגם שואלים אותנו את זה הרבה. האם את מאושרת? אני שואלת אותך כאישה יהודייה חסידית, האם את מאושרת באורח החיים שלך? אני מאושרת ואני לא משקרת. אבל מה זה אושר? אושר זה מאבק. זה מאבק שכל הזמן הטבע של האדם סוחף את הבן אדם למטה. אם משהו לא הולך טוב, אז הוא לא, אין בזה טעם, בשביל מה? חבל, לא, אני לא יודעת, אין לי חשק, בשביל מה לקום, אין לי כסף, יש לי ריב עם בעלי, קשה לי, יש כל מיני צרות, לא. המאבק זה להפסיק פה את המחשבות הלא טובות, ולחנך את עצמי למחשבות הטובות. לאה פרקש, תסתכלי על הדברים הטובים שיש לך, את בריאה, את מתפקדת, את יכולה פק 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 לדבר, את שומעת, את רואה, זה מספיק. להיות האישה המאושרת בעולם. זה נשמע מאוד בנאלי, מאוד, זה הכל? לא. זה המאבק. להעריך מה שיש לנו. לא להסתכל על שני בגלל שיש לו אוטו יותר גדול ובית יותר גדול. כי בורא עולם נותן את זה. הוא נותן את הכל. תהיה שמחה ותסגרי פה את המחשבות הרעות ותכניסי את המחשבות הטובות. וזה מלחמה, מאבק. עם מי? עם עצמי. אבל אני מאושרת. איזה טיפ פרקטי יש לך כדי ליישם את מה שאת אמרת פה עכשיו?
לא להיכנס למחשבות על מה שחסר לי. תסתכלי כל הזמן לא על החצי כוס הריק, אלא על החצי כוס המלא. אז זה לדוגמה, הפאה שלי, גם מה שאני לובשת פה, זה פאה, תמדדי אותו. וואו. זה החלק הקדמי שזה מתגלה אצלך.